טיל גיל יוצא ממסוק הקרב שרף אפאצ'י של חיל האוויר, מטווח של כשישה קילומטרים. הטיל מתביית על המטרה הקטנה, מתחם המדמה עמדות ירי של חיזבאללה. בזמן הזה, לוחמי הנחל נמצאים קרוב ליעד שאותו הם ביקשו להשמיד מהאוויר. הטיל מנוהג על ידי הטייס עד לפגיעה המדויקת. זה קרה באימון משותף בין כוחות החיר למסוקי הקרב, וזהו חלק קטן מהשינוי הגדול שעבר על מערך מסוקי הקרב של צה"ל בשנתיים האחרונות. יחידה מיוחדת נסגרה, ובמקום לגרות או למכור את הטילים המדויקים שלהם מסוג תמוז לטווח של כ-30 קילומטרים, ברפאל פיתחו להם התקן מיוחד לשיגור מהמסוק. המהפכה האלקטרו-אופטית במסקר היא מהפכה מאוד מאוד משמעותית. היא משלבת גם שיפור משמעותי ביכולות המבצעיות של המסוק, בדגש על הערכת טווחים, מה שמאפשר ביצוע על מטרות רחוקות יותר, וגם הגדלה משמעותית של שרידות הפלטפורמה. למתקן השיגור האווירי הוסיפו טילי גיל, בהם משתמשים לוחמי החיר, ועם תותח המסוק וטילי הקרדום, ההלפייר, הפך האפאצ'י לטנק אווירי רב תכליתי. היתרון בחימוש אלקטרו-אופטי שזה טיל שנוסע ומנוהג על ידי מצלמה, ובסוף יש לטייס יכולת מיקרו-כירורגית לפגוע בנקודה ספציפית, וזה מאפשר לנו גם להפחית בצורה משמעותית את הפגיעה בבלתי מעורבים, וגם לפגוע במטרות מאוד מאוד קטנות שמשפיעות מאוד מאוד על האויב כיום. בפחות משנתיים בוצעו כבר עשרות שיגורים מוצלחים ממסוקי הקרב של שני הטילים היבשתיים, חלקם, כמו בתיעוד הזה, לעבר יעד טרור באחת הגזרות. גם במבצעים החשאיים נגד ההתבססות האיראנית ושל חיזבאללה בצפון, כמו גם בימי הקרב בעזה, פועלים מסוקי הקרב למרות איומי הנונטט והנונמם. מרחב וגודל האיומים בכלל הזירות עולה בצורה דרמטית בשנים האחרונות, ואני חושב שחימוש אלקטרו-אופטי יחד עם מערכות נוספות שנכנסות לפלטפורמה, הופכות הפלטפורמה ל...